זה כנראה מכשיר האנדרואיד עם העיצוב הכי טוב שראיתי בשנה האחרונה, ויש מצב שגם בכלל. סיכוי טוב שזה בגלל שהמסגרת של האלומיניום והקצוות של המסך מקדימה נראים אחד לאחד כמו אייפון 12. וזה אחלה, כי אני באמת חושב שזה עיצוב מעולה. וכן, בגב שלו תמצאו את אחד הגימיקים היותר מוגזמים שראינו, 900 נורות של לד בעיצוב שונה, ניתן לומר, וגם הגב שקוף ואשכרה ניתן לראות פחות או יותר מה קורה בפנים. אבל אל תיתנו לעיצוב המעולה של הפון 1 להטות אתכם. הוא אמנם נראה כמו מכשיר פרימיום, אבל הוא לא. זה מכשיר בעיניים שמגיע עם מפרט די מבאס. לפחות אותי שחשוב לי שהמכשירים שלי יהיו חיית ביצועים. המחיר שלו 2,000 שקלים ל-8 גיגה על 256 גיגה, שזה לא נורא, אבל יש שאומרים שהוא מעט יקר מדי ביחס למכשירים עם מפרט דומה, והוא מגיע לארץ בעיבור רשמי של בג, שגם שלחו אותו אליי לסקירה. Nothing היא חברה חדשה, שזה למעשה הטלפון הראשון שלהם, אבל זה למעשה המוצר השני שלהם, אופס, אחרי האוזניות ה-Ear One המאוד מאוד מוצלחות, שעכשיו יש לי פה גם את הגרסה השחורה שלהם. המייסד של Nothing הוא קארל פאי, שהוא אחד מהמייסדים של One Plus שעזב, ונראה שהוא מצליח לשחזר את ההייפ של One Plus שהיה בעבר, גם בחברה החדשה שלו, Nothing. כבר נגיע למפרט ולמה הוא כל כך מאכזב אותי, אבל לפני הכל הטלפון הזה הוא באמת פריט עיצובי מרשים ביותר. החל מחוויית פתיחת הקופסה שנראית ונפתחת בצורה שעדיין לא ראיתי. כן, זה קצת כואב לקרוע את הקופסה, אבל מרגישים את האיכות וההשקעה. כמו ברוב המכשירים היום, אנחנו לא מקבלים מטען ואנחנו די מורגלים לזה, שזה די חבל. גם אין פה קייס, כן נמצא פה קבל טעינה Type-C, והוא לפחות מגיע גם עם מדבקת מסך. נראה ש-Nothing נתנו 120% על העיצוב של הפון 1. נניח בצד את העובדה שהוא נראה בול כמו אייפון, זה עדיין קשה וגם יקר להגיע לרמת גימור כל כך גבוהה. הגב השקוף נראה באמת ייחודי, גם לפני שמדליקים את האורות האלה שנקראים גליף לייטס. וזה ללא ספק גימיק מוגזם ביותר. סביר להניח שאחרי כמה דקות של משחק עם הגימיק הזה, ממצים אותו. אבל אם אתם מהאנשים האלה שאוהבים נורות התראה בטלפון, אז יש פה 900 כאלה. ניתן להשתמש בזה כתאורת אווירה בזמן צילום, וניתן לקבוע את העוצמה של האורות, אני אישית ממליץ להוריד למינימום כי זה ממש ממש חזק, וגם, כל צלצול התראה מקבל חיווי שונה עם האורות, שזה באמת נחמד, ובנוסף יש לנו גם פלאש, אז זה לא מגיע במקום. שווה גם לציין את מערכת ההפעלה, שבדרך כלל אנחנו עושים את זה בסוף, אבל הפעם זה חשוב. Nothing OS, שגם היא מעוצבת בהתאם, ואולי זאת מערכת האנדרואיד היחידה אי פעם שאשכרה אהבתי את הסאונדים והצלילים שלה. הצלילים פה באמת פשוט מעולים. קבלו. עכשיו, כל הגוון העיצובי של Nothing מגיע מחברה שנקראת Teenage Engineering, שמעצבים בעיקר גאדג'טים שקשורים למוזיקה, וגם הפון 1 מרגיש בדיוק ככה. מעבר לזה, מערכת ההפעלה פה מאוד מינימליסטית, יכול להיות שאפילו קצת יותר מדי, ונראה שממש ניסו לפשט ולצמצם את האנדרואיד כמה שאפשר. שזה אחלה בכל מה שקשור לאפליקציות מיותרות, אבל זה פחות נחמד אם זה קשור להתאמה אישית. אבל כן, כל צלילי המערכת פה מעולים, הנראות ממש ממש טובה, העיצוב של הווידג'טים, הכל נראה פרש וכיף לשימוש. עד שנתקלים בבאגים, וזה מתחיל בתקיעות במסך הנעילה, או באגים מוזרים בסגירת האפליקציות, או קריסות מדי פעם, אין ממש מה לעשות כי זו גרסה ראשונה של התוכנה הזאת, ויש להם עוד הרבה מה לעבור ולשפר, אז באמת, כל מה שקשור לעיצוב, הפון 1 מקבל 100. באמת, שפו. זה טלפון מדהים, אני רוצה כזה בכיס. אבל זה ממש ממש מוזר שיש מכשיר עם עיצוב כל כך טוב וכל כך מושקע, אבל עם מפרט בינוני. דבר ראשון זה המעבד. הוא מגיע עם מעבד ישן חדש, Snapdragon 778G Plus, שיצא בתחילת 2021, אבל הודכן עכשיו לתמיכה בטעינה אלחוטית, טעינה והטענה אלחוטית, שזה מעבד סביר מינוס. עכשיו כן, זה נכון, זה לגיטימי לשים מעבד כזה במכשיר ביניים, וראינו את המעבד הזה כבר במלא מכשירים, לדוגמה ה-A73 או ה-Mi 11 Lite, אבל כאילו ממש מעבר לפינה נמצאת סדרת הביניים החדשה של קואלקום, סדרה 7,
וזה מרגיש לי פשוט מוזר ללכת על מעבד משנה שעברה בטלפון שהוא באמת חשוב. עכשיו לרוב למי שלא עושה פעולות סופר אינטנסיביות כמו לשחק כל היום בטלפון או לא יודע מה לערוך ב-4K, זה לא כל כך נורא שהמעבד הוא לא מעבד דגל, אבל המעבדים האלה נוטים להזדקן לא הכי טוב, ובתפעול השוטף יש קצת לאגים. עכשיו קשה לי להגיד אם אלה לאגים של תוכנת הפעלה חדשה שהיא לא הכי יציבה, או שהמעבד פשוט לא מספיק חזק. אבל שוב, בעיקר מרגישים פה את הפער המטורף בין העיצוב המדהים לבין היכולות הבינוניות. עוד אכזבה גדולה, מערך הצילום. יש כאן שתי מצלמות, שתיהן 50 מגפיקסל, העיקרית מגיעה עם חיישן של סוני IMX776, עם צמצם 1.9 ומייצב אופטי, שעל הנייר זה נשמע אחלה. המצלמה השנייה היא אולטרה רחבה עם חיישן של סמסונג JN1, ואת החיישן של סוני הזה גם כן תוכלו למצוא בשלל טלפונים שמצלמים בצורה בינונית. וגם פה, אין משהו מרגש. בתאורה ממש טובה, כמו כל מצלמה כמעט, אפשר לקבל תוצאות סבבה, אבל במצבים מורכבים המצב לא טוב, בכלל לא טוב. ספציפית, אני הייתי עכשיו בשתי הופעות בקיסריה לאחרונה. בראשונה הייתי עם האייפון 13 פרו מקס, ויצאו לי באמת תמונות מדהימות ואחלה סטוריז, שזה בעיקר מה שהעליתי משם. ולפני כמה ימים הייתי שוב בהופעה של טונה, ווואלה, אני אומר לכם באמת, פדיחה להעלות את הסטוריז שיצאו לי מהפון 1. המצלמה לא שומרת על פוקוס שעושים זום, ובאמת שאין סיכוי שאני מעלה סטורי מהטלפון הזה יותר. עכשיו, מעבר לזה, קבלו וידאו שקייסר צילם פה בסטודיו. זה חישוב נטו. אוי לא, זה זבל. כאילו, מה זה הדבר הזה? הוא אשכרה ניבל בזמן הצילום. הכל רועד ויש מלא רעש. זה כאילו בלתי שמיש בעלים. עכשיו שוב, שנצלם תמונות בתאורה טובה, נקבל תוצאות טובות. הייתי במשתלה לפני כמה ימים, שיש שם החממה שסיננה את כל האור בצורה ממש טובה, ויצאו אחלה תמונות. וגם בצילום חוץ, ששוב, יש מלא אור, אז נגיד צילמתי עץ כזה, גם במצלמה אולטרה רחבה וגם במצלמה הרגילה, נראה סבבה לגמרי. מצלמת הסלפי, גם לא להיט, למרות שצילמתי בתאורה ממש ממש טובה, אפשר לראות שהתוצאה לא מרשימה ולא מדהימה מדי. אבל בצילום בלילה, זה פשוט נראה לא טוב. וכן, זו סיטואציה קשה, יש שם מצד אחד הרבה אור, מצד שני חושך, אבל יש טלפונים שעושים עבודה הרבה הרבה יותר טובה. וגם בצילום וידאו באור, התוצאה לא להיט. קיצר, זה לא טלפון לצלמים, בכלל לא. המסך הוא OLED 120 הרץ בגודל מעולה של 6.55 אינץ' ברזולוציה של Full HD עם בהירות C של 1200 ניץ. קצב הרענון פה לא משתנה בין 1-120 הרץ, אבל המכשיר כן יודע לדלג בין 60-120 הרץ בצורה אוטומטית לפי התוכן של המסך. הצבעים בסך הכל נראים פה טוב מאוד, וגם החדות נראית טובה מאוד, אז זה באמת מסך אחלה. אין לי תלונות לגביו. הסוללה היא 4500 מיליאמפר שעה, ויש תמיכה בטעינה של 33 וואט. חיי הסוללה פה, האמת שהם לא רעים. ביום מאוד אינטנסיבי קיבלתי כמעט 6 שעות מסך, כולל משחק בלתי פוסק בגלי פלייטס, כי התלהבתי מזה נורא. המון הורדות של אפליקציות, בדיקות ביצועים, אז סך הכל חיי סוללה, סבבה. מעבר לזה, יש לנו כאן עמידות במים ואבק IP53, שזה לא התקן הכי סטנדרטי, כמו שיש במכשיר דגל, אבל לפחות יש תקן כלשהו. ברמת החיבוריות יש לנו פה NFC, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, וכמו שאמרנו, טעינה אלחוטית והטענה אלחוטית, והזיכרון נחסון פה הוא UFS 3.1. יש רמקולים סטריאופונים, אבל הם לא נשמעים הכי טוב, אחד יוצא מהפרקסת למעלה, השני יוצא מלמטה, ואין כל כך איזון כאשר הרמקול שיוצא מלמטה הוא הרבה יותר חזק, ואיכות האודיו, לא הכי טובה. מתחת למסך נמצא סורק טביעת אצבע אופטי, שהוא סך הכל בסדר, הוא לא הסורק הכי מהיר שיש היום, אבל הוא שוב עושה את העבודה. לסיכום, הפון 1 מצד אחד עשה לי את זה יותר מרוב מכשירי האנדרואיד שבדקתי השנה, כי הוא באמת האנדרואיד שמוצב הכי טוב נכון להיום. מערכת ההפעלה שלו נקייה, ובאמת שכל מה שקשור לנראות ולשימוש מאוד מאוד נוח, אבל יש כאן עוד דרך לעשות. על המעבד הזה אני עוד מוכן להתפשר, אם זה לג פה או לג שמה, סבבה, לא נורא. אבל המצלמה זה משהו שאני פשוט לא יכול לוותר עליו. והמצלמה הזאת מבחינתי היא בלתי שמישה, בתור אחד שוואלה משתמש הרבה ברשתות חברתיות ומעלה כל הזמן סרטונים ומכל מיני סוגים. אז כנקודת פתיחה של Nothing, הפון 1 מרגיש כאילו לא רע. אני מאוד אוהב אותו למרות החסרונות, ובעיקר מצפה למכשיר דגל שלהם שאולי סוף סוף יביא באמת שינוי מרענן ומלהיב לעולם האנדרואיד, שיכלול גם עיצוב מעולה וגם חומרה ותוכנה מעולה. זה הפון 1 ומה שחשבתי עליו, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!